I'm gonna burn it down. Burn it down. We gon' burn it down. אהלן חברים, טוב, אחרי תקופה שהייתי עם הלטאו וגם עם הרולר ה-CI4 התחלתי החלטתי להתחדש בטווין פאוור 4000 XG מקל של קססטה, זה הדגם runway SRF 10 ml. אוקיי, בואו נפתח את הטווין פאוור. הוא לא בקופסה, הוא פה, שמרתי אותו פה בכיס הזה. שמתי על החוט של סיינן ג'יגר 1.2, והמטרה שלי איתו ועם המקל עצמו, עם הקססטה, לתפוס כמובן גדולים לחורף, זה מקל לסט לחורף, והמטרה איתו בעיקרון רק ג'יגים ומדי פעם דמויים, אבל לרוב ג'יגים הראתי את המקל הזה. זה הרולר, תראו איזה יפה הוא, טווין פאוור, עושה עבודה, יעשה את העבודה. שים אותו בצד, בואו נראה את הטסטים של המקל. אז ככה, יש לנו ג'יג 7-40 גרם משקל זריקה, הוא אורך 3.1 3 מטר ועשרה, יחסית ארוך, זה מה שטוב לחורף, אני יכול לזרוק אותו רחוק יותר, וכמובן 7-30 דמויים. זה החוט, הטסט של החוט 0.8 עד 1.5, זה הטסט, שמתי לו 1.2 פי, אז סביר, סבבה, שוקל רק 150 גרם, יחסית קל מאוד. כשאני הרגשתי אותו בחנות הוא היה ממש נוח וישר התלהבתי ממנו. כמובן צירפתי ג'יגים שיהיה לי גם לזרוק איתו 30 גרם. הבאתי גם משהו מעלי אקספרס, חיקויים של ג'יק פארוט, זה ורוד מנצנץ, זה שעולה השמש, קטלני. הבאתי גם צבעים אחרים, זה צבע כחול, דומה סרדין. כמובן יש עוד דגמים, הבאתי גם שתי אפיות, אפיה 30 גרם, זברה, לאור ראשון, ועוד יש פה נואבי, זברה גם, זה גם חיקוי ג'וק פארה של זה חברת אל בלו מאלי אקספרס, אול בלו, יעבוד הפלמידות בדוק. יש לי ואתי גם גלו שלם, קטלני. כמובן אני רואה בי, אי אפשר לפספס את הג'יג הזה, ג'יג מהמם, תפס לי המון גדולים. בצבעים עוד שונים, כאלו ורוד, חפש ערוב את הפלמידות. So anti-ski. Stand ski. אני רק ניסיתי כלים חדשים, הציוד החדש. עושה את מזלי, אולי אני אביא גם איזה anti-ski.
יש. יש. יש לו עד. יש. יש דורדו. יש. יש. רק שלא יברח. שיט השתחרר השתחרר, יאללה.